תראי. לא, אבל הטיפיים זה בתוך המים, אז אתה לא יכול להבדיל. אני אסביר, שנייה. מה הוא שאל? הוא שאל, אם אני טיפה בים, למה אני שוכח שאני טיפה בים? למה אני חושב שאני הים? למה אני שוכח שיש ים סביבי? תשובה, כי אין ים סביבך. אין הבדל בין הטיפה לבין הים. אתה אומר, מה זאת אומרת? אתה גם בים. מה הוא שאל? הוא שאל. שנייה. הוא שאל, אם אני טיפה בים, אז למה לפעמים אני חושב שאני מניע את עצמי? הים מניע אותי. זה מה שהוא שאל. הוא אומר, למה אני חושב שהים מניע אותי? למה אני חושב שאני מניע את עצמי? למה אני חושב שהכוח של הים נמצא בי, אם באמת הכוח של... אם באמת הים מניע אותי? נגיד שהטיפה עכשיו נעה ממקום למקום, מי מניע אותה? הים. ואז הבן אדם אומר, רגע, אבל אם אני טיפה בים, למה אני חושב שאני מניע את עצמי? דהיינו, למה אני מייחס את התכונות של הים אליי? למה? מאיזה סיבה? הרי אני רק טיפה בים. מה, אני לא קולט שאני טיפה בים? נכון, זה מה ששאלת. אם אני חלק מהמציאות, למה אני שוכח שאני המציאות? למה אני חושב לפעמים שאני המחליט? זה מה ששאלת, זאת השאלה לך. לכן זאת השאלה? כן. אז אני עונה לך תשובה, כי זאת האמת. הפלא הוא, זה למה אתה חושב שיש עוד ים. זאת השאלה. אין ים, אין הבדל בינך לבין הים. לא שאתה הים. לא, לא. אני לא בא להגיד לך, תקשיב, אתה הים. אני אומר לך, אין הבדל בין הטיפה לבין הים. אתה אומר, זאת אומרת, אין הבדל, זה טיפה, זה ים. לא, אין הבדל בין הטיפה לים. כשאין הבדל בין הטיפה לים, אז אין שאלה למה אני חושב שאני הטיפה או למה אני חושב שאני הים. אפשר, אבל מצד שני אתה גם בים. לא, אבל זה גם בים. פשיטות. לאו דווקא צורה למהות. חלק ושלם. בסדר? תמיד משהו. דוגמה. המהות היא הים, והצורה שבה זה הטיפה. צורה בתוך המהות. המהות היא ים, ואתה טיפה של ים. זאת אומרת, אתה אומר, יש הבדל בין ים לבין טיפה של ים. אז מאחר שאני המצומצם, תסתכל, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לא זה ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה, נכון? אתה אומר, אז אני מדבר על האני המצומצם עכשיו. אני מדבר על האני המצומצם. וכמובן, שגם על זה יש פרק בספר. איזה ספר? בספר, להיות אלוהים. יש לך כמו שאנחנו מסבירים, יש פרקים, לא, יש פרקים. שמסבירים איך יכול, קודם כל שמסבירים שהמהות והצורה הם אחד, אבל שמסבירים שכל מה שנכון לגבי אפשרי המציאות, נכון לגבי המחויב ולהפך. טוב, נסביר את זה עוד פעם. יש ים, זה המהות, ותקשיב, הנושא הזה של הספר זה לא לצנות. ברצינות. כי אתה, לא, אני מסביר ברצינות, כי אתה עכשיו מנסה להבין אותי, נכון? אתה מנסה, אחרת לא היית מנסה. אז אני אומר לך, אתה רוצה להבין אותי יותר? אני עוד לא מסיים, שב תקרא. זה בעצם מה שאמרתי, מה אמרתי בעצם? אמרתי לך, אתה יודע, אם זה מסקרן אותך, זה נמצא שם. כי אני בסוף... תגיד לך את האמת? רק את האמת. אם הייתי רוצה באמת 100%, הייתי אחרי שהיית מסיים פה, הייתי קופץ לספר, יושב איתו, עד שאני לא מבין את זה, לא הייתי יושב לא יום ולא לילה. אתה רוצה שתגיד לך את האמת? אם היית רוצה, אתה עושה את זה כבר קודם. נכון. אבל מישהו צריך לעודד אותך לעשות. אתה אומר, אז לא, אין לי כוח. אז מה אני עושה? אני לוקח את הרצון שלך שיש לך כרגע, וכל הזמן מחבר לו, וכמו ב-NLP, כל הזמן עושה לך, למה? כדי שכשאתה תלך ברחוב, ויקפוץ לך השאלה, תגיד רגע, יש לי בספר. אני בסך הכל מתעל את הרצון שלו, שבצורה אסוציאטיבית יתחבר לו הספר, שכל פעם שאלה שאלה שהוא יודע איפה לחפש. למה זה מתעל את הרצון שלו, איזה שהוא הביא אותך? מה זאת אומרת? הוא שואל אותי שאלה? הוא שואל אותי שאלה, אתה בוא, אתה גם בוא וגם בחוץ. את מדברת עכשיו, הבנת, את מדברת על פרספקטיבה אחרת. לא מדברת, דבר בפשיטות. אני רוצה שכל פעם שיש לו שאלה בראש שיקפוץ לו, שהוא יזכור שזה כתוב לו תשובה שם. זה מה שאני רוצה. אתה עושה לו פבלובה. אני עושה לו אמירת האמת. מה זה, זה הכינוח? לא יודעת, עכשיו תקריא לזה, מה שזה לא יהיה. אני חדותי על איזה גינוע. יהיה לו תשובה. נכון, אתה אומר לו, אתה יודע, כל פעם שתהיה רעב, תדע שיש אוכל במקרר. זה כמו שהאימא אומרת לילדים, אתה יודע, ותזכור שיש זה במקרר.
ותזכור שזה לא מקרר. תאכל, אל תשאר רעב, תאכל, תאכל. אם אתה צריך, תקנה, יש לך כסף, לך תקנה בחוץ. בעצם אתה אומר לי, אתה תזכר. אמרת גם, צום מהדמיונות, נכון? לא. אני אומר, תכנס לדמיונות. מה שאני אומר עכשיו זה דמיונות יותר גדול מכל הדמיונות שלך ביחד. מה שאני אומר עכשיו זה דמיון יותר גדול מכל הדמיונות שלך ביחד. אני לא שומע את מה שאתה אומר עכשיו, מה? לא, אני אומר, בעיקרון, בעיקרון. אני אומר, ההסבר שאני מסביר, הוא נראה הסבר דמיוני. למרות שלצד שני, להגיד שהטיפה והים זה שונה, זה דמיוני. שאלה, מה זה נקרא אצלך דמיון? אם אתה כל כך מבין שזה אחד, אז להגיד שזה שתיים זה דמיוני. רגע, אני יכול לתת דוגמה על התנהלות יומית בפרקטיקה מעבר לים וטיפה, עם אצבע וגוף, ויד אחד ויד שתיים. דוגמה, דוגמה. יש דבר כזה כל יכול? יש הכל. בוא נתקדם. הלאה. דוגמה. כאלה, מה אתה עדיין? אין שום דבר. הלאה. בוא נתקדם. ניתן לך דוגמה. בן אדם רואה ערוץ בטלוויזיה. איזה ערוץ הוא רואה? 22. 22. מה? כשהוא רואה ערוץ 22, הוא מרגיש שהוא... והוא רוצה לראות ערוץ 22. מה קורה כשאתה רואה ערוץ 22 ואתה רוצה לראות ערוץ 22? מה אתה מרגיש שאתה? מלך. שולט. כי הרצונך, אני רוצה לראות ערוץ 22, ואני רואה, יפה. עכשיו, בו זמנית, אבל אתה גם מרגיש שאתה עבד. למה? כי אתה לא רוצה לראות רק 22. אם היית יכול, היית רואה עכשיו עוד 30 ערוצים. אני רוצה יותר, אבל אם הייתי יכול... בו זמנית הייתי רואה עכשיו עוד מלא ערוצים נוספים, וגם תוך כדי גם הייתי מבשל ועושה עוד מלא דברים. מה, אני צריך להסביר? לא, יפה. זאת אומרת שתמיד אתה בחוויה של צמצום. עכשיו, אתה מפריד בין לראות ערוץ 22, לראות ערוץ 28, לראות משהו אחר. נכון? עכשיו, מה אני אומר? אני אומר, ההפרדה, עכשיו, למה אתה מפריד? למה בן אדם מפריד בין לראות ערוץ 22 ולראות ערוץ אחר? למה מפריד? לכאורה, לכאורה, השאלה שלי היא לברורה. מה זאת אומרת למה מפריד? כי זה ערוץ 22, וזה לא ערוץ 22. מה השאלה? זה להיות בים, וזה להיות בבית. ברור שיש הבדל. זה ברור, כאילו, איפה השאלה, נכון? זאת האמונה הבסיסית ביותר. ברור. עכשיו, כשאני אומר לך, מי אמר שיש הבדל בין ערוץ 22 לערוץ 30? מי אמר שיש הבדל? אתה אומר, הנה. בערוץ 30 יש עכשיו פרצוף עגול, בערוץ יש פרצוף לא עגול. הנה, זה הבדל. הנה, פה יש עיגול, פה אין עיגול. פה יש צליל כזה, פה אין צליל כזה, צליל אחר. הנה, הוכחה. הנה, פה יש, פה אין. זאת אומרת, יש עיגול, שם אין עיגול. שם יש ריבוע, פה אין ריבוע. שם יש תוכנית על זה, שם אין תוכנית על זה. שם יש תוכנית על זה, פה אין תוכנית על זה. אתה אומר, יש ואין. ברור. אם פה יש תוכנית עכשיו הנושא מסוים, שם אין. תקלו, אם פה בערוץ 22 יש תוכנית עכשיו חדשות, בערוץ 30 וזה אין חדשות, יש חדשות, אין חדשות, אז ברור שזה לא זה. ומה יש שם? שם יש איזה סרט. אז שם יש סרט, פה אין סרט. עכשיו, מה שאת אומרת? יש הבדל, הנה זה יש, סרט, זה אין סרט. מה שאת אומרת? ברור, מה? וזה מה הבדל, הנה יש הבדל, זה פה, יש זה אין. אבל זה נראה ברוך, ברוך שיש את זה, מה? ברוך שיש את זה, אוקיי. אני טוען שאם בן אדם מתעמק במוח שלו להבין את המציאות, הוא בסוף לא יבדיל בין יש לאין. מה זאת אומרת הוא להבדיל בין יש לאין? שהוא יגיד, זה ערוץ 22, פה יש חדשות, ערוץ 22 זה חדשות, חדשות שיהיה, זה ערוץ זה וזה, שם יש משהו אחר, הוא יגיד, פה יש, פה אין, אבל בחוויה שלו ובהבנה שלו, הוא לא יבדיל בין יש להפך שלו, לאין. הוא לא יגיד, פה יש, פה אין. מבחינתו, שאתה יכול להגיד שבשניהם יש את אותו דבר. אתן לך דוגמה בשביל המחשה. אני לדוגמה, אם הייתי מדבר איתך על כל נושא אחר, מצד אחד אנחנו יכולים לדבר על נושא אחר. מצד שני בפועל, אני מדבר איתך על אותו נושא. מבינה? אז מצד אחד אני יכול להגיד, יש הבדל, נכון? הנה, בוא נעבור נושא. נמאס לדבר על נושא הזה, בוא נעבור נושא. אבל אתה לא מדבר על הנושא, אתה מדבר על אותו נושא. זה לא השתנה, אתה עדיין חושב אותו דבר, לא השתנה שום דבר. אז פה, שני היבטים של אותו דבר. אנחנו תמיד מדברים על אותו דבר, ואנחנו אף פעם לא מדברים על אותו דבר. זה שונה. זה נקרא שאין הבדל בין הצורה לבין המהות שלה. עכשיו, בוא נדבר, עכשיו, זה הולך עד לקצה האחרון. בוא ניקח, את הבנת? כן.
קשה לי פה עם הצורה. אני רוצה לקחת את זה לקצה האחרון, בסדר? לחדד את זה, ללכת לקצה. סתכלו. בן אדם רואה את השמש זורחת הבוקר. עכשיו הוא הולך ביער, לא ביער, הוא הולך בזה, בשמש, והשמש קופחת לו על הראש. והוא רואה שמש שמכה בו, הוא מקבל עכשיו מכת שמש. עכשיו, מה הוא עושה? הוא כועס על השמש. למה השמש? עכשיו, בן אדם חושב בהיגיון, מי גורם עכשיו לשמש לשלוח על הקרני שמש ולראש שלי לכאוב? המציאות. נכון? המציאות גורמת. נכון. זאת אומרת, מה הוא חווה? הוא חווה אני העבד. ניצב מנגד. יש שיר כזה, נכון? ואתה אלוהים, אור עיניי. יש שיר. אני העבד ניצב מנגד, ואתה אלוהים, אור עיניי. חפשו את השיר. חפשו. יש שיר. אני העבד ניצב מנגד. על פי יש שיר, חפשו. אני... יפה, יפה. וזה מקביל למשה רבנו, שאמר, אני פה, ארץ ישראל זה שם, ולא תבוא לשם. ככה על הקטע. אם אני לא שכל, אני אומר, רגע, מה זה משנה ארץ ישראל? פה זה טוב. לא, אבל כל המלכות שלו נבעה מזה שהוא הוביל את בני ישראל לארץ ישראל. הוא כל כך היה חזק בקונספט שצריך להגיע לארץ ישראל, שהוא שכח שלא צריך להגיע לשם, מה רבי להיות במדבר? לכן הוא סבל כל כך. משה רבנו לא זכה להיכנס לארץ, אבל לא צריך להיכנס לארץ, מה רע להיות במדבר? אבל בגלל שהוא כל כך, זה היה עונש, למה הוא לא זכה להיכנס לארץ? כי הוא כל כך חשב שצריך להיכנס לארץ, בגלל זה הוא סבל, זה שהוא לא נכנס לארץ. עכשיו, מה זה אומר? דיברת אותי פה בדוגמה הזאת. לא משנה. לא, זה מאוד. נסביר, נסביר. משה רבנו... מדבר זה מדבר? לא, בפשיטות, משה רבנו היה במדבר. מדבר זה מדבר? מדבר, כן. יש תחושה של מדבר, אחרי זה לא שווה מדבר. לכן זה? זה לא יקבל. משה רבנו חווה סבל מכך שהוא לא נכנס לארץ. אין ספק. בגלל שהוא חשב שצריך להיכנס לארץ. לא, ואני גם מסכימה עם משתך לגביו. אז מה שאל? לא, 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 אז אני רוצה לחזור למצב מנגד. לא אכפת לי במדבר. לא רוצה למדבר, למצב מנגד. עם השמש שקופחת עליך, אוקיי? עכשיו, מה אתה אומר? אתה אומר, למה השמש נופלת לי על הראש? כי אלוהים, המציאות, רוצה שעכשיו יהיה לי שמש על הראש. זאת אומרת, אני לא שולט, והמציאות שולטת. מה בעצם עשית? עשית הפרדה. אמרת, אני יכול להיות קיים, יכול לא להיות קיים. אני אפשרי המציאות. אני יכול להיות קיים, יכול לא להיות קיים. המציאות חייבת להיות קיימת, והיא, ולי אין כוח לשלוט בשמש, ולמציאות יש כוח לשלוט בשמש, והיא עושה המציאות שהיא מחויבת המציאות, שהיא הסיבה הראשונה, שהיא תמיד קיימת, שהיא יש לה את כל הכוחות, שהיא יש לה את כל היכולות, היא רוצה, ואני מהצד השני, אין לי את כל הכוחות, אין לי את כל היכולות, אני מצומצם, אני הרעי, אני יכול למות, אני תלוי בחסדים שלה, היא מחיה אותי, והיא עכשיו עושה שתהיה עליי שמש. אז אתה חווה סבל. ומה אתה רוצה? להתחבר למציאות. זה בעיקר מה שאתה רוצה, אתה אומר, הלוואי שאני אהיה היא, נניח. אם אתה אי, אתה לא מרוצה, אתה רוצה להיות פה, וכו' וכו'.